אנחנו במסגריית המאה מתמחים בייצור עבודות מתכת על כל תחומיה, כמו גדרות, סורגים, מעקות, עבודות נפחות, אומנות בברזל וגם קונסטרוקציות קלות וכבדות. אנחנו מייצרים בעיצוב שמותן באופן פרטני ללקוח ומובילים פתרון יצירתי לבית ולהם. אנחנו שמים דגש על תחום השירות והיחס האישי לכל לקוח ולקוח. בנוסף, אנו מקפידים על עמידה בזמנים, אמינות ומקצועיות ללא פשרות. השירות שלנו ניתן בכל אזור ירושלים והסביבה, ובין לקוחותינו הגבוהים ניתן למצוא מגוון לקוחות פרטיים, עסקיים, מוסדות, ועדי בתים וגופים ממשלתיים.